ולאחר מכן ידבר סמנכ"ל משאבי אנוש זאב, נציג משאבי אנוש, ידבר נציג ארגון העובדים, פרופסור אלי אלטוס, ואני אסיים. וגם אני רוצה. ואם מישהו יוצא בדרך, גם אני רוצה. טוב, אז יורם. טוב, אז שלום לכולם. כפי שלינור אמרה, הרשימה ארוכה, אז אני אצטרך לנסה לקצר. אז באמת צביקה הוא מה שנקרא פיקסצ'ר. מאז שאני מכיר את הפקולטה, צביקה נמצא כל השנים. ראיתי עכשיו שהוא נמצא פה משנת 75, 74. להגיד שזה כמעט 42 שנה, עכשיו לומר שזה יותר מ-42 שנה. אני הייתי אז בצבא, פיני ואלי היו, אני חושב, סטודנטים או מסטרנטים צעירים, פרט לכמה חברי סגל ותיקים אמריטים, אף אחד לא היה, שזה המון שנים, והמון שנים נהדרות, לפחות מבחינתנו. באמת קשה לתאר את הפקולטה בלי צביקה. אני מהצד שלא נמצא כך בתחום שנים, למשל השתמשתי בתמונה. אני חושב שכולם יודעים שצביקה הוא צלם, לא רוצה להגיד חובד, כי הוא יותר מחצי מקצוען, צלם נלהב. אז הייתי מראה את התמונה בהרצאות שהתקפות בפקולטה, ומראה את התמונה של איידי, תמונה שצביקה צילם מהכיבוד של תעשייה וניהול, הייתה לי בדיחה קבועה שהייתי אומר שהתמונה עושה עוול לבניין, הוא הרבה יותר מכוער במציאות. צביקה, גם למי שלא יודע, אלוף הבאולינג. פעם אחת שעשינו אליפות של הפקולטה זה היה מעל ומעבר, ובעיקר צביקה הוא בן אדם וחבר ואהוב על כולם ומקצוען בתחום שלו. ואני מאחל לך כמובן הצלחה בהמשך, ואני משוכנע שלא תתנתק מאיתנו לשמור על קשר. באמת בהצלחה. תודה רבה. טוב, אז תורי, אני הכנתי כמה דברים בקצרה. צביקה הגיע ביוני 74 לפקולטה אחרי שירות קצרה באוניברסיטת חיפה. דבר שלא ידעתי, אבל הגיע הזמן שנדע. אם נסכם את צביקה במילה אחת, בעל מקצוע מעולה. אז אני חושב שכן, לא מבין. צביקה הוכיח כל הזמן, באמת, בעל מקצוע מעולה. מי הם האנשים שאיתם הוא עבד? אז יש רשימה ארוכה, אבל נזכיר ככה. קודם כל מייסד המרכז, פרופסור סור בודנר, שלא נמצא איתנו היום, בדידו על בליסטיקה, אורי ישי, על חומרים מורכבים, ארתור ז"ל, על מכניקת עצמות, עם יעקב ליפשיץ, נמצא כאן, בעיקר נושא של אימפקט, איתי, נושא של אימפקט ומיקרוסקופיה אלקטרונית, עם מסה רותם, שנמצא איתנו היום, על חומרים מורכבים, גם מכניקת עצמות, עם אלי אלטוס, חומרים מורכבים, התעייפות, עם עודד גוטליב, מכניקת רטט, עם דורון שילה, מיקרוסקופיה אלקטרונית AFL, מיקרוסקופיה כוח אטומית, דוד אלטה, שעבורו הוא השתתף בהקמת מעבדת הממס, שהייתה חדשה אז. וצביקה היה גם כן הטכנאי הראשי מאז שנת 1977 עד שנת 2000, ואז הוא החליט להתפנות לעיסוקים אחרים. בעצם אפשר להגיד שצביקה קלט את כל הפרופסורים הצעירים שנמצאים בקבוצה, אלי, מיילס, עודד, אני, גם הטכנאים הצעירים, אמיר, אבי המון. עכשיו, על צביקה אפשר להגיד למעשה הוא מתמחה בפרויקטים מיוחדים. צביקה לא אוהב, אני חושב שזה כבר די ברור, לי לפחות. הוא לא אוהב את השגרה, ולהפעיל את ה-MTS זה לא בדיוק פיסקה פרפתי, הוא לא רואה בזה אתגר. לעומת זאת, הוא מעדיף לעשות פרויקטים מיוחדים, אתה בא אליו עם בעיה, אתה רוצה לעשות משהו. אני חושב שעד היום האחרון, עד נכון לבוקר לפני שעה, עוד בא ואומר לי, חסר פה איזה חלק שיורי צריך לעשות לאיזה מתקן שתכננתי בו.
אז במובן מסוים, בהרבה מובנים צביקה הוא עובד עצמאי, עצמאי ויצירתי. הוא לקח על עצמו פרויקטים מיוחדים בקבוצה. הראשון היה נושא המיקרוסקופיה האלקטרונית הסורקת, הסם. אני חושב שהוא ליווה את כל דורות הסמים שהיו במרכז, ועד לא מזמן הוא פירק את הסם האחרון וקלט את הסם החדש שאנחנו נשתמש בו. כל נושא ההדפסה התלת-ממדית פה צביקה פיתח עיסוק עצמאי, ואז ראינו אותו פחות במרכז, ואני יודע על הפירות של התרומה שלו בנושא ההדפסה התלת-ממדית. הוא למעשה הכניס את זה כשאלון וולף התחיל עם הנושא הזה של הדפסה תלת-ממדית, וצביקה עזר מאוד, והוא באמת מומחה בתחום, עד כדי כך ששאלתי אותו לפני כמה דקות אם בפנסיה הוא שוקל לקנות איזה מדפסת תלת-ממדית בבית. גם הנושא של צילום מהיר, הוא די התמחה בזה. זה התחיל עם פרופסור סול בודנר, ויש אצלנו במרכז איזו תמונה של קליע שחודר, שזה, איך אתה קראת על זה, עבודה יהודית, או אני לא יודע מה, זה כמה תמונות ביחד, אבל זה נראה ממש יפה. הוא עבד על זה עם בודנר. לאחרונה, בשנים האחרונות, עזר לי ולסטודנטית שלי, עזר לנו מאוד בנושא של מכניקה של שתלים דנטליים, ואותו מכאן שאתה שם נכננת ועוד דברים. אז לצערי, כל דבר טוב מגיע לסיומו, והנה אתה יוצא לפנסיה. אני מקווה שיש לך תוכניות טובות לפנסיה, אני בטוח שאתה כבר תתעסק כמו שצריך, שאתה לא תרגיש שאתה פער, שאתה תזכור אותנו לטובה, זה גם חשוב, כמו שאנחנו נזכור אותך לטובה, ובעיקר שתזכור שפרישה כן, פרידה לא, זה רק הבדל של אות אחת. ושיהיה לך בהצלחה ושתחיה שנים ארוכות עם כל בני משפחתך. צביקה, אחר כך נשאל את צילום. צריך לפתוח את זה, זה חלק מהעניין. כמה מילים. צביקה הוא דפס ראשי, זה מקצוע חדש שנוסד אצלנו, אפשר להגיד. הוא לקח את תחום התלת מימד מהודעת המכונה של האובג'קט. הוא בעצם התחיל את זה עם האובג'קט. וצביקה הוא איש בעצם של פתרונות. תיתנו לו בעיה, מכונה, המכונות החדשות של המקלבוט, לא נגיד שמדפיסות הכי תמיד. תיתנו לו בעיה שידפיס הכי טוב, ייקח, ירתך אותם, יביא חומרים מחברות, דבקים. ככה הוא שהוא גומר את זה, מתחיל לתת הרצאה לחברה שהם הביאה לנו איך לעבוד עם המכונות. באים להדריך אותנו פעם ראשונה, אומר לו, לא, בוא תתחילו אתם ללמוד. בכלל היה תענוג לעבוד איתך, באופן אישי. להיות דפס ראשי זה גם אחריות. אתה מעביר את זה בפייסבוק, הוא מייעץ לכל הארץ, מי שלא יודע איך לעבוד עם הדפסות, איך לפתור בעיות בראשים. זה לא פשוט, המכונות האלה, תודה רבה. יש פה מישהו שרואה, אני כבר נתן לכם מה זה? זה של עבודה. הרשי, תחזיק את זה רגע ליד הפנים. רגע, חכה. אני מול האור, נכון, בעיה.